מה הם אותם כלי בניין, אותם יכולות בסיסיות שאני מאוד מאוד ממליץ לכם לרכוש בשעה, ויפה שעה קודם. על מה אני מדבר? אז קודם כל התמונות באות לבטא מה שאמרתי מקודם, זה בא לבטא את המוניות לחימה. אוקיי, נניח. וזה אתכם, היום, בסדר? המהנדס, שלומד באוניברסיטה הזה. וזה אתם מחר באיזה, אולי איזה הייטק כזה, יושבים בפגישה עם אנשים, וצריכים לשכנע ולנהל קונפליקטים, ולהשפיע. וכל החיים, האינטראקציה בתוך איזה חברת הייטק, שזה אני לא יודע כמה שנים אני שם. אוקיי, אז אמרנו, בכל המצבים האלה ואחרים, אותם כלי יסוד. איזה? אז למשל, אני אלך קצר, כל אחד מהם זה עולם ומלואו, אני אגיד שתי מילים על כל אחד, והיום נתמקד בסאבסט של זה. למשל, מודעות וקליטת הסביבה. איך שאני עכשיו עומד מולכם, יש פה 20, 30, לא יודע כמה שיש פה, אני מנסה לא להתרכז באף אחד ולהיות מודע להכל. זו תפיסה מסוימת של הסביבה, זה אזור אחר במוח, אני ארחיב אחרי זה, שמאפשר לי שקורה משהו להגיב יותר טוב. To be continued, אני צריך להרחיב על זה. אבל אמרתי, זה סקיל, זה יכולת, זה מיומנות, זה לא ידע. זה לא ספר שאני קורא ומבין איך לפתור תרגיל בפיזיקה. לא, זה דבר אחר. מיומנות. קשה לי עם המילה הזאת, אבל היא חשובה. סיכונים והזדמנויות. אוקיי, היה לי זכות ללמוד אצל מורה גדול, נשיה מסנסה, הוא נפטר לפני כשנתיים. למה נזכרתי? הוא תמיד היה אומר, בתרגום חופשי, אם אתה רוצה לקחת את הגור של האריה, מה אתה צריך לעשות? להיכנס לכלוב של האריה. כלומר, זה ברור, צריך לקחת סיכונים. בחיים, כמעט תמיד, בשביל ליצור הזדמנות מסוימת, להצלחה, למשהו, צריך לקחת סיכון מסוים. השאלה כמה? אם אני לוקח יותר מדי סיכון, אומנות לחימה, אני לא מבין, זה חיים ומוות. אם אני לא לוקח אף סיכון, לרוב לא נוצרת הזדמנות. אז זה מה שנקרא risk management, ואיך לנהל את זה בצורה חכמה. אומנות לחימה, אנחנו מדברים, מתרגלים, מפנימים, ואז יישום לחיים.